לפני ספירת העומר, הרמב"ן אומר שהם כמו ימי חול המועד, יש בהם קדושה. לכן צריך אדם להשית לבו באותם הימים, להתקדש, להתעלות בתורה, במצוות מעשית טובים, כדי שיראוי לקבלת התורה יום חג שבועות. במאה הספירה, לפני 1,000 שנה, כותב רבינו היי גאון בתשובה, נהגו ישראל שלא להסתפר ושלא נשאת נשים במאה הספירה. בפני תלמידי רבי עקיבא, 24,000 תלמידים, כולם נפטרו בימים האלה, ימי דין. לא נהגו כבוד זה בזה. תלמידי של רבי עקיבא, 24,000, לא אחד ולא שניים. כולם שפו, תמו ובלהות. לא נהגו כבוד זה בזה, פגעה בהם מידת הדין. כולם מתו באזכרה. זו מחלה בגרון שמצילנו, מחלה ששכנים מטפחים, וכבר לא נשאר למקום לנשום עד שמת. מיתה קשה מאוד, מיתה אזכרה. כל זה בשביל שלא נהגו כבוד זה בזה. כל אחד דבר על השני, כל אחד דבר על השני. היו 24,000, וכל מקום שרוצים איזה רב, אז מעמדים כמה רבנים, 10, 20, כל אחד מדבר לחברו, בשביל שיקחו אותו. וככה היה ביניהם כשנאת חינם. כולם נפטרו מפסח ועד למדלת העומר. פרוס 10. מה זה פרוס? פרוס זה חצי. חצי חודש, כמה זה? 15 יום. 15 יום לפני 49 ימים של העומר, זה למדלת. עד יום למדלת עצמו, מתו. לכן, כל התלילה לימים האלה היא מאבל, היא מצער. לא נשים נשים בימים האלה. אפשר לעשות תנאים, שדוחים שקוראים עכשיו, שדוחים, הרסים, זה מותר. אבל לא יעשו גם כן יותר מדי, בשמחה. אחרי הרסים שחילים לעשות התנאים, מחלקים סוכריות, מחלקים עוגות, דברים כאלה, מגדלות קטנים. אבל לא סעודה ממש. כל הימים האלה, גם אלה שנוהגים להקל בשאר ימות השנה, שומעים שירים, שירים בכלי נגינה, דרך הטייפ או דרך רדיו, לא ישמעו בימים האלה. ימנעו מלשמוע כל מיני נגינה, כל מיני שיר, בשביל האבן של תלמידי רבי עקיבא. אמרו בגמרא, בבמות תסמך בית, היה העולם שמם. רוצים לשאול שאלה והלכה, אין מי לשאול, כולם מתו. תארו לכם, במשך כל כך זמן קצר, כל הסביבה מעיינת, כולם מתו. איזה מגפה, זה נוראה. לכן זה צער גדול לעם ישראל, איבדנו את התלמידים האלה. תלמידי של רבי עקיבא, קל לנו נאמר בפה שלנו, תלמידי רבי עקיבא, מה היו תלמידים האלה? מה היו? תלמידי של רבי עקיבא לא היה כמוהו בעולם, לא קם כמוהו. והוא העריף מחכמתו ומתורתו לשים 4,000. כל תלמיד של רבי עקיבא, אשרי מי שראה פניו בחלום, רבי עקיבא. והיו כולם גדולים, כמעיין המתגבר, כולם נפטרו, סף אותם. לכן, האבל באמת הוא אבל. לכן כמה שיכולים, כמה שאפשר להימנע בשמחה, צריך להימנע בשמחה. אבל בכל זאת, מותר לומר שהחיינו על פרח חדש בימים האלה. זה לא דומה לבין המסרים. בין המסרים, שם נחרב בית המקדש, אסון כללי לכל עם ישראל. לכן לא אומרים שהחיינו על פרח חדש. ולא על בגיל חדש. ושאין כן, בימים האלה, עושים לומר פרי חדש, מותר. כך פסק רבי יצחק נפרונטי,
יש יוסף פחד יצחק. כך כתבו גם עקרי הדת. כך כתבו גם כרבני אשכנז, קרן לדוד, זה מגיוני סתמר. כפסק ככה. דברי מלכאל, גם כפסק ככה. ויעיד הרב ובידה וחמגי, זה אבד דין של חלב, שככה מנהג בערב צבא, לברך שיחיינו אפילו חדש. אין אסור לברך אפילו חדש. כל מי שרוצה לברך, מי שלא ברך, על איזה פרי, והוא פרי חדש, ושב לחכות עד אחרי חג שבועות, יוכל לספור גם ממי הספירה, מותר לו לברך הרב שיחיינו. נגד חדש, יותר חמור. יש מדת חסידות, לא לובש שוגי חדש בימים האלה, רק בשבת. אם לובש אותו בשבת, לברך שיחיינו. אבל אם זה בימי תוחות, לא לובש שוגי חדש. אם יש ברית מילה, לפי שאמרתי שלא מסתפרים בימים האלה, יש ברית מילה, אבי הבן, הסנדק והמוהל, שלושתם האלה רשאים להסתפר בכבוד המילה. כבו אליהו הנביא, כבוד המילה, עשי זה מותר להסתפר, מצד הדין. מי שרוצה להאמין, להחמיר. מפני שעפי הקבלה לא ראוי להסתפר אפילו ברית מילה. אלא על חג ערב חג שבועות. לא מספרים כל הזמן. אנחנו לא מקובלים, לא עושים כמולעת מקובלים. מקובלים עושים אפילו בלמדלת העומר. מענת פסק, יום למדלת העומר מותר לספר. יום למדלת, מוסת היום ככלו. אפילו שבאותה יום הם מתים גם כן, אבל אומרים מוסת היום ככלו. באבל אומרים מוסת היום ככלו. לכן, ביום למדלת העומר מותר להינשא את השעה, ומותר לספר. אשכנזים מספרים ונשים נשים ברגל העומר, וגם מספרים ברגל העומר. לפני שאותו היום, יום טוב, יום שמחה. אומרים שהסמיכה שקבלו חמישה חכמים, שכתוב שמה בגמרא ובימות, היה עולם שמים, עד שבא רבינו רבי עקיבא אבו שנאה, אצל חמישה חכמים, ואלו הם, וישוע בר יוחאי, ומאיר בעל הנס, ביהודה ורבי אלעאי, וביוסף חלפתא ורבי נחמיה. כל החמישה חכמים, הם העירו את העולם, העירו את התבל בתורה שלהם. אלמלא הם שתקחת עולם מישראל. זה היה בסוף ימיו עד אבשלום, רבי עקיבא, למרות שבצעירותו למד 24,000 תלמידים, בזקנותו למד 5 תלמידים, והם העירו את כל העולם. וכך היה דורש רבי עקיבא. למד תורה בילדותו, ילמד תורה בזקנותו. יחוז בזה וגם בזה יתנח ידיך. אני כאילו תדע איזה יכשר, הזה או זה, ושניהם או שניהם כאחד טובים. הנה ברוך השם, אלה חמישה, העירו את העולם כולו. כולם גדולי עולם. מי זה רבי מאיר בעל הנס, מי זה רבי שמעון בר יוחאי, ענקים של התנאים. והם למדו תורה לכל עם ישראל. ולכן אומרים שבשמיכה שלהם הייתה ביום דגל העומר. ולכן אותו היום עושים שמחה. אומרים גם כן קוראים אותו הדיודה, נולד לשם ברוחי, אבל גם כן בשביל השמיכה. העקר היה בשביל השמיכה. דגל העומר. יום דגל העומר, האשכנזים כבר מתירים הכל. מותר להם להסתפר, מותר להם לנשאת אישה, אבל הספרדים נוהגים כמו מרן. מנה כתב עד למדלת העומר שאז מתו, שאז הפסיקו למות. אם כן, זה ביום למדלת העומר, למדלת. כשיבואו אצל רשמי נשואין, יבואו לזוג להינשא, והם ספרדים, נשים לעשות חתונה ביום רגל העומר, יגידו להם לא. הספרדים נוהגים כמו מרן. במקום למד ג' למדלת העומר. וכך יעשו. נוהגים של אשכנזים לחוד, נוהגים של ספרדים לחוד. כל אחד נוהג כמנהג אבותיו. אשכנזים נוהגים בלגל העומר, יעשו בלגל העומר. אלה שעושים בלגל העומר, מותר להם לעשות בליל לגל העומר. יום למד ב' בערב, ליל למד ג', מותר. והספרדים גם כן, הם לא יכולים לעשות בלמד ד' עצמו ביום, עושים בלילה. בלילה, ליל למד ד' לעומר. ככה זה כל אחד עושה כמנהג אבותיו, כמנהג רבותיו. מותר
נעתיק דירה, נקח דירה חדשה בתוך ימי הספירה. זה לא כמו ימי חודש אב, נכנס אב מעטים בשמחה, לא עוברים דירה, לא מסעידים, לא מקיירים. זה לא, לא, לא שייך זה לזה. די לנו מה שאמרו הגאונים. דיינו תספורת ונישואין, רק זה. הראש חודש אייר כבר עבר, אבל יש בזה מחלוקת. הרדב"ז אז מתיר להספר, והוא בעצמו היה עושה מעשה, היה מספר. אבל מרן פסק, מי שמספר בראש חודש אייר, הרי זה טועה. אלא שהרב חידה כתב, מרן תכוון על התספורת של הראש. אבל אלה שנוהגים לגלח את הזקן שלהם, ומסתערים הרבה בעומר, שלא מגלחים זקן, נותר להם לספר בראש חודש אייר. מרן לא דבר על לגלח את הזקן. בזמן עדיין נוהגים לגלח את הזקן. לכן הוא אומר, מי שעושה, יש לו מה שיסמוך. כבר עבר. טוב לעשות כמו מרן. שלא לעשות אפילו גם בראש חודש. יסבול מעט, לפי כבוד תלמידיו של רבי עקיבא. זה מכבד את התורה, כבוד מכובד על הבריות. ראש חודש אייר, אותו היום, כפי שאמרתי שנחלקו בו הגאונים, יש בלב אחי, יש מחלוקת אחרת. וביהודה חסיד כותב לא להסתפר בראש, כל ראש חודש, לא רק חודש אייר, כל ראש חודש לא להסתפר. לא הראש ולא הזקן. כך כותב בפירוש ביהודה חסיד. יש אנשים חושבים לדבריו ולא מספרים בראש חודש. ויש חלקים עליו. לא, לא נוהגים. אלא הולכים מספרים. זה נערה, נערה ופשלה. מי שנוהג לחוש, יחוש. מי שלא נוהג לחוש, לחוש. והוא אומר למשל כמה צבאות בתוכם, חתן וחמיב לא יהיו בשם אחד. חתן וחמיב, זה שמו אברהם, זה שמו אברהם, לא יהיו בשם אחד. לא היה כך. זה צבאות שלו. אבל לפני כן, הנה הרעבד, בעל ההשגות, שחולק על הרמב״ם, בפרקה של הרמב״ם, רבי אברהם בן דוד, חמיב היה שמו רבי אברהם, היה רבי אברהם בר יצחק עבדין, בעל ספר האשכול, כן, הוא גם כשמו אברהם, איך עשו את זה? בזמן להם לא היה כאן, לא היו נוהגים בזה. החומרה הזאת באה רק אחרי יהודה החסיד, שהוא כתב את זה. יש אומרים שהוא לא כתב רק לזרעו, ולא אנשים אחרים. אז רק אשכנזים שהם זרעו יחושו, ספרדים לא יחוש. אבל הרב זבחי צדק וגם הרב רבי צבי חיים חשו מאוד לדבר הזה. אמרו שבבגדה היו פוחדים מאוד מהדבר הזה. לא היו עושים כך. אנחנו פה מצאנו תקנה שיוסיפו עוד שם. אם שניהם משום אחד ורואים הצעה טובה, תחתן תמיד חכם עבד לעזוב אותו, יוסיפו עליו שם. יוסיפו שם, או לחתן או לחמיב. יוסיפו עוד שם. לא לחליף שם, לא מחליפים שם. השם של האדם זה חיות שלו. כל שיקרא לו האדם, נפש חיה הוא שמו. נפש חיה הוא שמו. זה חיות של האדם. אסור לו להחליף את שמו. עד שלום זה ינצח בזה. אלא יוסיף שם. היה שמו חיים, יעשה יוסף חיים. היה שמו יוסף, יוסיף חיים, חזר דרך, יוסיף או רפאל או שמות יפים, יוסיף עליו. חמש לא יוסיף עליו, ואז עזרת השם לא יבנה לשדה כל האמן. נאמר את דברים פרקי אבות. נתניה הרבני אומר, הרחק משכן רע, אל תתחבר לרשע ואל תתייאש מן הפורענות. הרחק משכן רע. אדם משתדל כל כוחו לגור בסביבה דתית, סביבה של אנשים דתיים, לא בסביבה חילונית, סביבה של אנשים כולם חילוניים. אפילו אם הוא יעמוד בניסיון, הבנים שלו יעשו תרבות רעה.
ילמדו מהשכנים שלו. אין להם שבת, אין להם מועד, אין להם שום דבר. התלמידים האלה יישאו תלמוד רעה, לא חבל. עמלינו אלו הבנים, כל מה שהוא עמד, שהבנים שלו ילכו בדרכי התורה, בדרכי השם, בדרכי התורה. אין לך דבר טוב כמו אדם שיש לו בנים טובים. ואין לך דבר רע כמו אדם שיש לו בנים רעים. לכן, בשביל יגור תמיד במקום בסביבה דתית. אבל אדם רשע, תרחק ממנו, תרחק משכן רע. ואנחנו רואים כיום, קראנו פרשה. מה קראנו? אדם שיש לו בית. ואחר כך באו לנגע בבית. בשביל הקדוש שלכו, ותהי נגע צרעת, תביא את החולדתכם. ויש קיר משותף בין זה הרשע ובין השכן שלו. קיר משותף. בא הכהן, רואה שזה נגע צרעת. וצפה הכהן, ונתצו את הבית, את הבנה, בית חפרה, וכן, ורצו מחוז העיר במקום תמי. זה מסכן השני, רצו לו את הקיר שלו, אז אין לו בית. אז גם השני אין לו בית. אוי לרשע, אוי לשכנו, זה הרחק לשכן רע. הוא לא עשה כלום, הוא לא חטא. השכן שלו רשע, הוא לא רשע. אף על פי כן, אוי לרשע, אוי לשכנו. זה הרחק משכן רע. זה דוגמה שלא צריך להרחק משכן רע. יש במדרש, אדם יהיה בעור בשערו, שאת וזפחת ובערת. אדם נגע שרעת. כותב המדרש, אדם דכתיב, הפוך רשעים ואינם, ובית צדיקים יעמוד. מה פירוש הפסוק הזה? מה מביא הפסוק הזה? תראה, הפסוק, יש בפרשת תזריע, מתחיל קודם פרשת נגעים על אדם. אדם כיהיה בעור בשרו, שעץ וזפחת ובערת. אחרי שגמר בעניין אדם, מחיבה בגד, כיהיה בו נגע צלעת. בגד הצמר, הוא בגד הפשטים. ואחר כך בפרשת מסורה, מדתי נגע צלעת ובית ארץ החולדתכם. אין בעל הרחמים פוגע בנפשות האלה. כזה הוא חסה בריאותיו. קודם כל, באדם שהוא רע, יש לו אמונות. מסכסך בין איש לאשתו, בין אדם לרעהו. לשון הרע, כמו שאמר, קדוש ברוך הוא מעניש אותו, נשאנו נגע צרעת. זאת תהיה תורת המסורה. מסורה דרשו רבותינו לשון את הריקון, מוציא שם רע. איש שמדבר רע על אחרים, סופו של דבר שנגע, כבין נגע צרעת. אבל הקדוש ברוך הוא מרחם על בריאותיו. לא נותן לו תקף ישר, שאנחנו בעל בשרו נגע צרעת. כלל קודם כל על הבית שלו. ואחר כך הולך לתת לכהן, נגע צרעת, כנגע נראה לי בבית. בא הכהן, הוא ראה את הנגע, הוא ראה שזה באמת צרעת, אז ונטס את הבית, עשה ואת הבניו, ואת כל עפר הבית, הכל יקח, הכל. זה קודם כל הבית. מי שזה, עשה שאתה לבו. למה קרה לי הדבר הזה? למה קרה לי האסון הזה? נשארתי בידי בית. הוא חוזר בתשובה. כנראה בשביל דברתי לשון הרע. הוא קובע עליה שלא שהוא עוד כסלה. הוא קובע עליה מתחרט שהוא דבר לשון הרע. הוא חוזר בתשובה של מה? הוא מניח אותו כבר. חוזר בתשובה. שב ורפא לו. אין לך דבר עובד לפני התשובה. לא חוזר בתשובה. שר בדרכו, בסכסך, בניש לחברו, בניש לאשתו. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? שולח לו נגע צרעת על הבגד שלו. אז שמה הוא יכול לומר, אולי שמה היה תחב באוויר, בקיר שלו, של הבית, שמה היה לו, בשביל זה בא הצרעת. הבגד משהו תחב, הבגד היה מונח בארון, כמו כולם. שלח לך את זה, בוא נגע צהרת. אולי יחזור בתשובה, אולי יש את הדבו. אם באמת, אחרי שהייתה לו, וסלף את הבגד, והשתי הוא הערב, כל קריאות. אז השתתפו לו את זה. עכשיו, בגדים. צריך ללכת לכל בו שלום, לקנות בגדים.
شتت البوق كل ايه بعد ماشي للشوارع هذا بتشوفه سينما اذكر هو نيح وتكبر هسه تشوفه بعد بلوغ نشتت البوق نمشيخ بدركو شو راح يكون زخو العروب اللي بيسروا كين بفسوك روح كتوب بفسوك كلو نفخ كده كتوب أبسروا كتوب على بيجين حق كتوب على بيت وفوق الشعين بينام لما وبيت تدكيم يعمود إيمة تا إيمة كده زخو رأيته شتديك ده قرب شخنوت خنوت شريش الزي يستديك לא רק סתם אדם, שהוא נדבר לשערה, אלא אדם שהוא מזדיק באמת, חסים בכל מעשה, מזכה את הרבים, נחם בכל כוחו, מה עושה כזה? הוא הופך את היצורות. הוא הגיע כל הכל מסרו. למה? אם יתחיל בבית שלו, ירוש את הבית של השכן. מסכן הצדיק, מה עשה? אז כשיש לו זכות גדולה, צדיק, אז מונע שיהיה לפי הסדר שאמרתי מקודם. ישר שלח קדוש ברוך הוא לתנק הצרעת בבשרו של איש הזה. כדי בית צדיקים יעמוד, שאל הבית של הצדיק, ולא יארץ אותו. עושה קדוש הוא לפני משורת הדין, לטובתו של הצדיק. להרחק משכן רע, תרחק משכן רע. אולי לא יהיה לו זכות מסכן, שקדוש הוא יהפוך לו את היסרות. יתחיל מהבית, ואז יארשו לו את הבית שלו. לכן כל אדם ואדם מתרחק משכן רע. מה נקרא שכן רע? לא רק אדם שהוא רשע מדבר לשון הרע, אפילו לא הולך להתפלל לבית כנסת, להתפלל לבית, עליו נאמר שכן רע. כל שישה בית כנסת בעירו, ואינו הולך להתפלל שם, נקרא שכן רע. שכניי רעים, הנוגעים בנחלה. מי שכניי רעים? זה שלא הולך להתפלל לבית כנסת. יש ציבור, פללים, הוא לא הולך לציבור. יושב בבית שלא מפלל. למה ישן מאוחר, קם מאוחר, לא כמו כולם, לא מסודר במעשים שלו. קם מאוחר, ומנהל מניין, הוא הולך לפלל בבית שלו. זה קשור משכן רע, הרחק משכן רע. אפילו זה קשור משכן רע. כל שכן, משהוא מסורה, מסוי שעורה, כמו שכתוב בפסוק, אל תתן לפיך רחתית בשעריך. ואת אומר לפני המלאך, כי שגגה היא. למה יחשוף האלוהים על קוליך וחביל את מעשי ידיך? פסוק בקהלת. מה כמעט הפסוק הזה? את אומר לפני המלאך, כי שגגה היא. מה שגגה? מה שגגה? למה יחשוף על קוליך וחביל מעשי ידיך? זה מדבר על אדם שמדבר לשון הרע. כותב בספר חובת הלבבות, מעשה באחד, שדבר לשון הרע על חברו. דבר שלא היה בו. אנחנו נספר עליו כל מיני דברים. שמע האיש הזה, שלח לו מתנה. שוקולד, ככה, כמו משלוח מנות בפורים. אמר, שמה שלח לי את זה? אמר לו, שנתת לי את המצוות שלך. כל מי שדבר לשון הרע, כל המצוות שלו, לוקח את המצוות שקבל לדבר עליו. וכל העבירות של אותו האיש שדיברו עליו, לוקח אותם זה שדיבר לשון הרע. עושים חנפין. המצוות לוקח אותם זה שדיברו עליו. והעבירות מעבירים זה לאותו שדיבר עליו. דוד המלך היה מסתער, היו מדברים, היו לו שונאים, היו לו אנשים מדברים עליו. אבל טוב, מדברים עליו טוב, זה סוף. אבל הצרה היא, יסיחו בי יושבי שער ונגינו שאותי שחר. מי אלה שמדברים עליי? אם היו אנשים חכמים, בעלי תורה, בעלי מסעות, כדאי הדבר. אני מרוויח את המסעות שלהם. אבל הצרה היא, יסיחו בי יושבי שער, אנשים שהשם הולכים שותים שחר, ונגינו שאותי שחר. אין בהם שום דבר, אין בהם שום תחתוכית, שום בזאת אין בהם. מה אני מרוויח מהם? רק כשהם מדברים עליי שערה. זה היה דוד קובל, היה מסער. אחרי 120 שנה, בא אדם יוצא דין לחשבון. קוראים לו, בספר של עוונות, קוראים לו עוונות שהוא לא עשה. אבל מעולם לא עשיתי דבר כזה. מעולם לא עשיתי. מה זה שגגה? שכן שלי היה הולך קונה
حنبني كتب علي مشهور قام بواسم كها قام بواسم تعيوت كاله كتبين علي مش عساس شخير شدي أنا ناسي تيدي أمي له اسمع أتمنفني أمراكي شيقاقاهي للا عبونا تعسيتي لما يقصف أدوهيم أقولي خب حبيب مع سياليخا أما صفو شلخا رخولي وتوها أدام شدبرت عالاب وتوها شدبرت عالاب ما عبير أخي تكون عبرش عبرش اللو كان نتما شقاقا للا شقاقا كاخذي لنوشا من دبير لشنا راع بكبير عبونا شلشني هذا شلي أدام سوفسيخ فرش اللو كما أدام طريحة شعسين بسهود كم بزبز كيسيف عشان شيء مسفوط عشان كوني اترك مش تاريخ كوني الولاب كشير شيء دبر كشير وليخ بزبز عزي هذا كيسيف وليخ يقيع نمتو شيء اترك يفي اترك هدور لخبوط المصفى كل زي ما عبيرهم نمي ودبير دبور احد شده شون را كل زي يلا تعبير زي لشني اه ما سويتي لما يقصف عليهم على كوريخا يحبين مع سيديخا ما زي مع سيدو شلا دام مسفوت ما شو تبين كل زي حبين مع سيديخا كل زي تم عبير زي اللي لاب دي كده يا دفر زي بجيش يدبير دفري بتانين كام التوب شادم يشمور بيب دشونو شومين مستلوت نفسو شومين مسبيب دشونو شلو يدبير دشونو راه الحيرين لو يدبير على الحيرين تميد دام يخبزت بكوب عدام يحشوف يدونو تقول كف زخود يحشوف على بضاك طوبة يحشوف على برعاه فأنت حبيدة رشاع لسوري تحبيدة رشاع أحاف هي رشاع يوشفات هي ملك يهودا ملك صديق أبال قلت كمان نشيب شماي كل الملكين من ملكي يهودا وملكي إسرائيل يا بنيهم سخسوخين היו להם מלחמות, אחד הורג בשני, כזו וכזה זוכר אחרת. עשה מלך יהודה, מלחם עם בעשה, בעשה מלך ישראל. מלחמות, ונהרגים מכאן ומכאן. תמיד כל מלחמה זה ככה. כמה דורות היה מלחמה ביניהם. בא יהושפט מלך יהודה, אמר לא חווה מסכנים האלה נפשות הלכו לאיבוד, הלך וקראת ברית עם אב שהוא מלך ישראל. כבשו לשם שמיים, כדי שלא יהיה מלחמות. שיעשו שלום. ונעלו על כדי, חתן את בנו עם ביתו של אחיו. חתן אותם, שיהיו מחותנים, כדי שיהיו קרבה יותר ביניהם, שלא יחסו שלום מלחמות. כבשו אותה לשם שמיים, אבל לא טוב עשה. טוב, עשו שלום, עשו שלום. אבל למה תעשה, תחתן את הבן שלך עם הבת שלו? بس زي رشع متى بشر بيش خلي بلبات كذوت يني امنت على السور الدا يني امنت حكم من السورين ايش ني امنت هو راح ما عشان شو تفوت التو شو تفعوا لا يا حد معاب ببنو اونيوت امنات يلخو ترشيشه اي ترشيش شمع يا بني طبوت بالغاليوت נכין את האוניות האלה בשביל שיסעו לשם. והנה, קדוש ברוך הוא, שלח את העמקה באוניות האלה והתפוררו. נפצו. יצא אליו הנביא, יהוא בן חנני, ככה יש שמו, אמר לו, בהתחברך לרשע, פרס השם את מעשיך. למה ככה נהיה חבלה באוניות? בשביל שתחברת לרשע. וכבשו לשם שמיים, והוא צדיק, איפה לא חינה עשה בו ככה. כשביקש אחאב לצאת למלחמה על מלך ארם, והביא את נביאי הבעל, 450 איש, כולם אומרים, עלה ואצלח, אתה תלך ותכה את מלך ארם, בן הדד שמו. תלך לקחי אותו. שלח אחריו אחרי יהושפט. אמר, תבוא איתי למלחמה, לעזור לי. אמר לו, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסה כסוסיך. רק אני רוצה לשמוע את זה
מפי נביא השם. אלה כל הנביאים של עבודה זרה. תביא לי נביא של השם, אני רוצה לשמוע מפיו את הדברים האלה. אמרו, מי יש נביא להשם? שמו מיכאיהו בן ימלא. מיכאיהו. מה הרע מכם? אתה מראה, מה תביאו אותו? הלכו להביאו אותו. הוא ידע שכל הנביא הבן אומרים ענה ואסרח. גם הוא בא, ככה באירוניה, ענה ואסרח, ענה ואסרח. הבין, יושבת, הבין שזה לא, לא, לא מוכן לבוא. אמרנו, אני משמיע אותך, תגיד לי בדיוק מה הקדוש ברוך הוא עושה. מה הקדוש ברוך הוא גוזר? אמר, כמו שאתה גוזר עליי, אני אומר לך את האמת. ראיתי את השם יושב. בשפה השמיים, ממינו ומשמאלו. ואומר השם, מי יפתה את אחאב וילך ויפול מרמת גלעד? מי יפתה אותו? רוחו של נבות אמר, אני יפתנו. הייתי רוח שכם בפי כל נביאיו. כולם יעודדו אותו שילך, כדי שילך ויפול. כך ראיתי. אם כן, זאת אומרת, מפלת היא שמה. אחאב ימות שמה. אז אני אומר, זאת אומרת האמת, זה מה שראיתי. אחאב כעס. כולם אומרים עלה ועשה. וזה אומר שהוא ראה ש... והשקר, אני יודע, תקחו מיד, פסק. תקחו את הנביא הזה מחייהו, שימו אותו בבית הסוהר. וכשאני אחזור, אני אדע לענוש אותו, לעניש אותו. אמר לו, אם שובת שוב בשלום, לא דבר שם בי. אז אני שקרן. אבל כך היה. כשעלה, ודאי כשעולים למלחמה, מלאכים, כשנמצאים במלחמה, לא, המלך לא יושב על סוס, יש לו מרכבה הדורה, מרכבה סחבת אותו. גם יהושפט, מרכבה לאחאב, מרכבה ליהושפט, מסוים. שעולים למלחמה. באו חיינים של מלך הרם. צבע אותם המלך. אין לי שום דבר נעים עם התוראים האלה, החיינים. תמצאו לי רק את האיש הזה, אחאב, ותהרגו אותו. ראו מרכבה הדורה, חשבו שזה אחאב, של יהושפט. סובבו אותם את המרכבה, שלא יברח, שמו את הסייף על הסברו. ויזעק יהושפט, והשם עזרו. אומרים בגמרא, בירושלמי מפרק הרואה, לא יהיה חסר אלא חתוך הראש בלבד. שמו כבר את הסייף על צווארו, יחסי רק קצת פח, וגמרנו. והוא לא תאש. ירים אלו על השמי, ירמונו של העולם, תסיר אותי. ואז הבינו בטעות שלהם. הרגישו בטעות, עזבו אותו. ואנחנו פנו אחר כך לאחאב, ואחאב נהרג. ירה איש, איש טובה, ירה קשת את עמו, ואחר כך ירה חץ בלבו של אחאב, ואחאב מת, מת שמה. אבל יהושפט, הנחתו, שיתף פעולה איתו, הנחתו, כמוני כמוך, כעמי כעמך, יושב כסוסיך. את החברות הזאת לא מצחים בעיני הקדוש ברוך הוא. לא זה הקדוש ברוך הוא. אל תתחבד הרשע, לא תתחבד הרשע. כשתתחבד הרשע, סופו גם הוא נופל כמוהו. נס היה, יהושפט. שברגע האחרון הרגישו שהם טעו. לא כן היה נהרג, היה הולך. יש כתוב בגמרא, ברכות דף יוד. וקובינני מפי בית אבי הבא, שאפילו חרב חדם מונחת על צווארו של האדם, לא ימנע עצמו מן הרחמים. מי זה אבי הבא? ראשי אומר שדוד. אבל בספר יפה מראה, כותב, זה דוד, זה יהושפט מלך יהודה. שהוא היה בדיוק בעל המעשה, שכבר שמו את הצייף, הצווארו, היה חסר רק חתוך, חתוך הראש בלבד. והשם עזר לו ברגע האחרון. זה היה נס, היה צדיק. והיה מכבד תמיד החכמים. יהושפט מלך יהודה, יתראה השם מכבד, הגמרא מכות כבדלת אומרת, מי זה יראה השם מכבד? יהושפט מלך יהודה. בשעה שנכנס אליו תמיד חכם, היה קם לכסאו. חבק אותו, נשק אותו, רבי רבי, מורי מורי, משיב אותו על כסאו.
כך היה, צדיק היה, מכבד תמיד החכמים. וכרגע עמדה לו הזכות הזאת, בנסון. אבל לכל אחד צדיק כמו יושבת מלך יהודה, צריך להיזהר, לא להתחבד על השעה. תחייק ומשחרר, תחייק ומשחרר רע. ואל תתאש מהפורענות. אם אדם רואה דרך רשעים תליחה, אומר רבי לעבודי אמרת הנורא, רואה דרך רשעים תליחה, שהוא אדם מצליח, אומר, ילך וידבק, תחבר אליו. לא. אל תתאש מהפורענות. צפו לפול. רק עוד השלחו ישתבח שלו, אין לך פיים. סבדן, מחכה. מה איפה, מי יברח ממנו? אדם בניך יברח. מי יכול לברח מהקדוש ברוך הוא? לכן הוא מחכה. לאדם, כשיש הזדמנות לעשות נקמה, הוא אומר, לא נתן לך ולעוד. מי יודע אם יהיה לי עוד הזדמנות? לכן הוא מהר, מהר נקום. שהקדוש ברוך הוא לא כך. מחכה. אולי יצא ממנו בן צדיק, אולי יש לו זכות אבות, אולי יעשה עוד מצוות. מחכה לו. אבל, כשיגיע זמנו, פתח יישבר ואין מרפא. אל תתאש מן הפרענות. סופו ניפול. תראה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו על הכפיים, אף את הרשעים. יש לו סבלנות. לא תאמר, הנה מצליח. מצליח. סופו ניפול. אבל יש צריך סבלנות. הגאון בעל חפץ חיים. הוא היה מחבר בשנה ברורה, הוא היה מחבר. הוא היה בעיר רדין, אני שמע. בעיר רדין, היו בתים ביוקר, אלמנה אחת, וכמה יתומים שהיה לה, הלכו ושכרו דירה אצל מישהו. שהיה לו בית גדול, והיה מזכיר אותו, בשביל להביא כסף. מזכיר לה את הדירה. בא בסוף החודש, היה עצומו של החורף, באמצע החורף, מטר זרעפות, גשמים, שלגים, רוח חזק, מקור עצום. בא בסוף החודש, תני לי כסף של שכירות. לא הצלחתי. כשהתרחתי, הלכתי, עבדתי משק בית בשביל להכין את היתומים הקטנים. אני מקווה, בחודש הבא אני אהיה לי ואתן לך. לא בשום אופן. אוי, תתני לי, אני אגרש אותך מהבית. צריך לבכות לפניו, איפה תלך? בעצמו של החורף הזה. בשום אופן. תחזר עליה. באו השכנים, דיברו איתו. היא אישה הגונה, היא תחזיר לך את הכסף. בחודש הבא תתן לך. בשום אופן. או תתן לי עכשיו, או אני מגרש אותה. סוף סוף, גרש אותה. אני אגרש אותה לחוץ. ואחר המתאומים שלה, ואתה הולך לטובך בגשם, בקור, עד שמצא איזה מערה אחת אחרי שמה מסכנה. אומר לה, חפץ חיים, הייתי מצפה שהאיש הזה לא ימות מיתת עצמו. והיה כואב לי מאוד על המעשה הזה. ואני מחכה. ושנים אני חכיתי. ושמע שמה הקדוש ברוך הוא ערך אפיים. פתאום יום אחד, היה הולך בדרך, טפל עליו כלב שוטה, ונשך אותו. נשך אותו והם פרפר בין החיים ובין המוות. ואחר כך התחיל לנבוח כמו כלב. לפני שמת, היה נובח כמו כלב. ואחר כך מת. זה היה סופו. כל אחר סבדן השתבח שמו, אין לך פעיה אפילו רשעים. לא תראה שרשע מצליח. מצליח זה זמני, אבל יבוא בסוף, פתאום יבוא עדו. פתח שבר ואין מרפא. עוד מעשה מספר הרב. באותו הזמן, היה מלך רשע, ניקולאי, מלך רוסיה, וזה רבין היה חבר רוסיה. הוא היה שונא ישראל, והיה הולך גוזל את הילדים, תינוקות של בית רבן, מתלמוד תורה, מגייס אותם לצבא שלו. מגייס אותם לצבא. מגייס אותם לצבא. שם שוכחים את התורה, שוכחים את היהדות, מכיל אותם לבילות טרפות, מחיינים שבת, לא יודעת ולא דין, כלום. יהיה מנשיל אותם, עושה נקום ביהודים. כך היה הרשע הזה.
קרה בעיר הדין. כתב אחד, באו השוטרים, נסעו את בנו, לקחו אותו לצבא. לקחו את בנו לצבא. מה עשה האיש הזה? הלך לשיבה. מחר לו איזה תמיד אחד מהשיבה, במקום בנו. הוא לקח אותו למשטרה, הביא להם את התלמיד הזה של השיבה, כדי ששחררו את בנו. וכך היה, שחררו את בנו, לקחו את תלמיד של השיבה. והיה הרב בוכה. ראה תלמיד מסתיין, תלמיד לומד תורה. לקח אותו במקום בבן שלו. מי שלא פרחח אחד. כאילו, לקח אותו. עשה חליפין ולקח את הבן שלו, הוציא אותו, שחרר אותו, ונתן את הבן הזה, את תלמוד תורה הזה, תלמיד הזה, את המקום. והיה הרב מסתער, עם הסער. אמר, איך קדוש ברוך הוא יכול לסבול דבר כזה, עוול כזה. לא עברו ימים, אומר, חלה הילד שלו במחלה מדבקת. מחלה, רואה את כל דמו. והרופאים אומרים, אם הוא יודע, אם יכול להם מה לעשות, סופו היה, הבן הזה מת, מחלה מדבקת. אז חברה קדושה פחדו לטפל בו. המחלה מדבקת, אולי הם ידבקו במחלה. והיה מוכרח הוא בעצמו לקחת את הילד שלו ולקבור אותו בידיו. כך קדוש ברוך הוא נקם בו. מה עשה ככה בשביל הילד שלו? זה הסוף של הילד שלו. מה הוא אדם? חיים בידו של הקדוש ברוך הוא. אדם נהב את דמה, עם אף קצין עובר. כל זה נקם בו הקדוש ברוך הוא שעשה מה שעשה. אל תראה אדם, תחשוב שהוא מצליח. אל תתאיש מן הפרענות. סוף דבר יהיה הפרענות, יגיע לו הפרענות. על עמו ועל עצמו ועל בשרו. מאידך כותב הפירוש הרמב"ם, יש פירוש, גם כאן המשנה הזאת, עד שתאש מן הפורענות. אם ראית שיש פורענות, שיש טובה, תתאש, תתאבל חתך והקדוש ברוך הוא. כל יכול להשתבע שבו. מי שהביא את הפורענות, הוא ייקח אותה. צריך תמיד לטוח והקדוש ברוך הוא. לא לתאש. יש פורענות, כמו שאמרנו עכשיו. הייתה חרב על צווארו. וזעק לקדוש ברוך הוא, תקפנה לו הקדוש ברוך הוא. אל תתייאש מן הפרענות. אם תראה שיש פרענות, לא תתייאש. סופך זה יהיה אחרי סוף טוב. מעשה בפיור אחד, לפני 400 שנה בערך, 350 שנה, הפפיור. אז היה הפפיור, מילה שלו, מילה. כולם מלכים ונוכנעים לו. כולם קתולים, עובדי עבודה זרה. והוא היה הפפיור, ראש הכומרים. כולם מסייעים לדבריו. מה שהיה אומר, כולם קוראים משתחמים נאמן. היה פפיור, ראה את עצמו, כל כך כולם מכבדים אותו. קרא שני כומרים שנאמנים אליו, ואמר, זה לא כבוד שאני גר בדירה רגילה. באים אצלי מלכים, באים אצלי נשיאים. צריך שזה ארמון אחד יפה לתפארת. כפי כבוד הכמורה. הכמורה זה הדת שלהם. אז תלכו אתם, אני מאמין בכם, תלכו, תגבו כספים, אני נותן לכם תעודה. ביד שלכם, שכל אחד, כל מלך ומלך, חייב לתרום. אין מי שיכול לפתור את עצמו. ותלבשו בגדים ישנים, שתלכו בדרך, שלא ישדדו אתכם, יתפלו עליכם, ישדדו אתכם. תלבשו בגדים פשוטים, תלויים, ותעשו בוטנם בפנים, ותשימו שם את הכסף. שם תשימו את הכסף, תגבו לי כסף, שעור שאני יכול לבנות בארמון. כן, אמרו, לא בסדר. נסעו, ממקום למקום, ממלך למלך. מראים את התעודה של האפיפיור. כולם מעניינים לו, פחדים ממנו. כן, כל אחד תורם, כל אחד תורם. והם תרמו, שמו בתוך הכלים שלהם, לובשים בגדים ככה מטולאים. רק כשרוצים להגיע לפני המלך,
מחליפים את בגדיהם, לובשים בגדי הכמורה שלהם, נכנסים אצל המלך, מראים לו את התעודה, והוא נותן להם, תורם להם. ממקום למקום, מקום למקום. אספו כסף עצום. יום אחד נקלעו לאיזה כפר אחד, הגיעו בשעות הערב מאוחרות, שעה 22:00. נכנסו, איפה ישבו אכסניה? רוצים לאכול, רעבים, רוצים לאכול. חקרו ודרשו, נודע להם שיש מקום, בית אחד, ששם יש אלמנה אחת, אלמנה חרוצה. יודעת לאפות, יודעת לבשל יפה. היא, יש לה אכסניה יפה. טוב, באו אליה, יש לך מקום לנום פה? כן, יש לי כמה חדרים. אני אתן לכם כמה שאתם רוצים. רוצים לאכול. אמרתי, טוב, בבקשה. אני צריכה איזה חצי שעה להכין את המאכלים, מה שאתם רוצים. אבל טוב, עוד חצי שעה אנחנו באים. יש שם איזה נהר קטן. רוצים ללכת לשחות. תכף אחרי שנגמור לשחות שם, אני אחזור אלייך עוד חצי שעה. טוב, בסדר. הם הלכו. הליכה ולא חזרה. הם הלכו, נכנסו בתוך הנהר, בא תכף מערבודת של נהר, עשה להם ון אחד, טבעו בפניהם. כן. ואחר שנשאב, טבעו בים סוף. טבעו שם. נשארו הבגנים שלהם על שפת הנהר. שפת הנהר. והיא מחכה. אמרו לה, חצי שעה הם יבואו. עוד שעה, שעתיים, לא באים. הלכה להסתכל. אמרו לה שהם הולכים לנהר. הלכה לראות, מה יש? אולי יש שם בנהר נמצאים, עוד יושבים. הלכה, ראתה רק את הבגנים שלהם. והם שם אין כלום, אין נפש חיה. הבינה שהם טבעו. לקחה את הבגנים שלהם, שמה אותם את הבגנים מטולאים שיש בתוכם הכסף, לקחה אותם, שמה אותם בתוך הבית שלה, וחקתה, ראה אולי מחר יבואו. עברו יום, יומיים, שלושה, הלכה ולא חזרה, לא באו. אחרי שלא באו, בגדים כמילויי סחבות, לקחה אותם, פתחה אותם, מה תראה, זה כסף. ממון קורח, כסף זהב, כסף זהב. מלך, לקחה את הכל, שמה את זה בתוך הספת, סגרה את זה, וכזה, מה יהיה בה? עברה, עברוש, חודש, חודשיים, שלוש, אין קור ואין עונה ואין קשב, נגבר, טבעו, נגבר. מה זאת אומרת? חשבה, נגבר. אני יכולה להשתמש בכסף הזה. צריך להשתמש לאט לאט. והנה, באותו הזמן, היה איזה אדם אחד שמסכן את אלמן, אדם צדיק, ירא שמיים, גביר, נכבד, היה עוזר תמיד, תלמידי חכמים, מוסדות של תורה. בא השטחן, אמר לו, תשמע, ספר לו על האלמנה הצעירה הזאת. שמעתי עליה שהיא עשירה מאוד, תבוא, מביא הגפן, מביא הגפן. הוא יש לה כסף ואתה יש לך כסף. תחתנו יחד. אני נסה לראות אותה, לראות אותה, לראות אותה. ברוך השם, שניהם מסכימו אחד על השני, התחתנו, זכתנו לה, בשעה טובה. והיא מוציאה מהכסף, כסף לרוב. יום אחד, שבתה, אני לא, דעתי לא נועה, מה הכסף שיש לך? מאיפה יש לך כל כך הרבה כסף? אחר, אל תשאל אותי שאלות. ואני לא פחד עבור גזל, אולי גנבת את הכסף הזה, אולי זה בגניבה בא אליך, חצי שנה, לא בגניבה. אני יודע, אנשי שערה, תשאל כולם עליי, כולם יגידו שאני חשודה לגנוב. בקיצור, הוא לוחץ ולוחץ, שתגיד לו מאיפה בא הכסף הזה. בסוף, אמרה לו, מעשי שהיה כך היה, באו שני כמרים, הם בגדים בילויים, ואמרו שעוד חצי שעה, הכין להם אוכל, הם הלכו ולא חזרו. עד עכשיו לא חזרו. זה הכסף שלהם, היה בתוך הבגדים שלהם. אמר, אני פוחד, אולי זה אסור. אולי זה עוון, אולי זה גזל. בסדר, מפחד. אני רוצה לשאול את מורי ורבי, מי אמורך ורביך? רבי יואל סירקיש, עבדין עקרקו. הבית חדש, ואני חבר הבית חדש. זה מורי ורבי. אני אשאל אותו, אם אני מותר, מותר, אסור, אסור. איך, איך פעם נסגל לי את הדברים האלה?
בסוף יצאו אותנו למשטרה, יענו אותנו, יארגו אותנו. בשום אופן, אני לא אחיה תכף ליום אחד עם כסף כזה. כסף שהוא מפוקפק עצמי. אולי זה אסור ליהנות מהכסף הזה. מה יאמר הרב אני אעשה? טוב, בא טוב, נלך את זה הרב. מה יוצא? הרב היה עסוק, מלמד תלמידים. תלמידים תלמידים חכמים, אז לפניו. תחנן לפניו, בוכה לפניו, אדוני הרב. יצא רגע אחד לחדר השני. שם נדבר בעניין שיש לי שאלה חמורה מאוד. הרב אמר לו, טוב, לא, אני אשלח את כל התלמידים לחדר השני, נדבר עלינו, נשאר מקומי. טוב, שלח את כולם. כולם נכנס לחדר השני, ושם ילמידו, ימשיכו ללמוד. כולם יצאו. נשאר אחד, תמיד אחד. לא, לא הולך. אמר, כן, זה אני אמרתי לו שלא ילך. זה נאמן עליי, זה אדם טוב. לא, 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 לא גלה את הסוד. אני אמרתי לו שישאר. שלא יפה, שנשארתי עם אישה, וכל פעם שיהיו שניים, לא יהיה, שלא יהיה איחוד. טוב. בתחילה ספירה, מסכנה כל הסיפור שלה. אחרי ספירה, הגן הרב, אמר לו הרב, אני מתיר לך להשתמש בכסף הזה, אבל בתנאי, שתמשיכו להעניק למוסדות של תורה. בחסד ואמת וכפר עוון. אין אמת אלא תורה, אמת כנה ואל תמכור. תחזיקו בידי תלמודי תורה, תחזיקו בידי ישיבות, בתי מדרשות, ומותר לכם להשתמש בזה. קבלו תשובה חיובית, מותר. אמרו שלום והלכו. חזקו לביתם, זה הכל בשמחה וכך. וזה המשיכו בדרכם. התלמיד הזה, הנבל הזה, היה צבוע. מראה עצמו שהוא לומד תורה, ובקרבו ישים ערבו. יומי ימים, עזב את הישיבה, הלך והידרדר. מרעי רעי יצאו. דרדר. כל יום, היום היום כך, ומחר עושה כך, ומחר עושה כך. וידחו אחרי ההבל ויאבדו. לא תורה ולא שום דבר, עזב את הכל. בסוף, היה לו מוח חריף. מוח חריף מאוד. הוא הלך והתחבר לפחורפה של המשתה. הלך והתחבר עם משעים, עם גויים. והגויים ראו אותו שהוא כך פקח. אבל לא, מה? פקחות הזאת בחובה ינצל אותה. מה, מה יעשה? תלך באסכולה שלמדים שמה כמרים. כולם, עד שילמדו את זה, אבל אתה פקח גדול, אתה יכול ללמוד את זה תקף מיד. כך עשה. הלך להמיר דתו, והלך בית ספר של כמרים, ולמד שמה. והלך בדחי אל דחי. עלה מעלה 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 בעניין הכמרים, והיה הכי טוב שבהם. הכי חריף שבהם. יהיה שכל חריף. כן, נעשה מגדולי הכמרים. באותו הימים, באותם הימים, האופיור חקר בדרש איפה הלכו אלה ששלח אותם. מרוב צערו, שעה של אין כל ואין עולה ואין כאשר, מת. האופיור הזה מת. מצאו לבחור, האופיור במקומו. מי בחרו? בחרו בזה. שהוא היה ראש הכמרים. והוא נשאר בלבו, העניין הזה, שבאו שני העשירים האלה, באו לדבר עם הרב שלו, הרב בית חדש, ואמר, עכשיו אני אגלה את הדבר הזה. אגיד, יש לי גילוי מן השמיים, שבשמיים גילו לו של הדבר הזה. הוא לא יספר שהוא היה תלמיד. וכך היה. יום אחד, הוציא צו, הכל המלאכים כולם נבוא. יש בנייני האומה כנס גדול, שכל המלאכים, כל כסות הארץ, כולם יבואו לשם. הוא נוסע לגלות להם גדול מן השמיים. שאף אחד לא אמר, לא ידע אותו. בא, באותו היום שקבע להם, באו, חלק באו, מלאכים עסוקים. קודם לא היה כל אחד ואחד כמו כל מלאכ יש לו כל ממשלה של כמה אנשים.
היה הכל היה מטען המלך. הוא שר הפנים, הוא שר החוץ, הוא שר הביטחון, הוא שר בטיח, הכל. וכן, כל התפקידים יעניהם, היו עסוקים, לא באו. הוא כעס, נכנס באותה שעה, ראה שלא באו קודם. הוא כעס מאוד. מה זה שלא באו? שלח צו אחר, דחה את זה. דחה את הפגישה ליום אחר. דחה את זה לעוד חודש ימים, הוא יהיה לי מתחיל, התחיל. טוב, דחה את זה, וכל מלך שלא לבוא, יעניש אותו הפיור, עונש של דוי וחרב. אז כולנו עלו, פחדו. אז כולם באו. נכבסו, כולם באו. והזמין את הרב רבי יואל סירקיש, בעל בית חדש. והזמין את העשיר ואת אשתו, כדי שיאמר בפניהם את הדברים האלה. באו, זאת האישה הראשונה. מה יש לה עסקה במלאכים, עם זה, והאפיפיור מזמין אותם. כדי לדבר עם בעלה, מה לעשות? איך אנחנו נלך לשם? אמר, מה נעשה? אין לי ברירה. אם לא ילכו, אז יענישו אותם. טוב, הלכו. הגיעו כולם לתוך המקום. היא הסתכלה, באמת, זה פניו של זה, כמו אותו התלמיד שנשאר עם הרב בית חדש. תסתכל טוב, תראה, פניו ממש, זה אותו האדם שהיה, היה תלמיד. חבל שאמרנו את זה בפניו. אמר, תקווה הרב, הבית חדש אמר לה, אל תפחדי, עשיתם מצוות, מעשים טובים שיגנו עליכם. אל תתייש מן הפורענות, אל תפחדי מהפורענות. אל תפחדי משום דבר, תפתחי והקדוש ברוך הוא. חזק אותם, תביא אותם, תרגיע אותם. פתאום, זה הנבל הזה עומד על הבימה, מקום כנגד כל המלאכים. רבותיי, אני מזמין פה את הרב של קרקו, שמו הרב יואל, שיבוא פה, שיעבוד פה. טוב, כאן. ואני מזמין את העשיר פיוני ואשתו, יבואו פה, שלושתם כמו יחד. יש את הקמת האחר פה למסכנה, שמעתי את ה... הנה, נגלה הזאת שלנו. והרב תפס את זה, אל תפחדי. כמו שאמרתי לך, קדוש ברוך הוא עמנו, אל תראו. עלו למעלה. הגיעו לליד הטבע, לבימה. ניגש אליו, הרב רבי יואל. יש שר ששכחה, קוראים אותו פורה, פה, וו, רשה. זה שר ששכחה. זה כתוב, רב אמרם גאון כותב את זה. והוא מקרב אצלו, קווה בשם הזה, פורה. נו, אמור, אמור, מה אתה רוצה מאיתנו? ככה מצעקות. נכין את פלאו, איך עוד יש לו? נסעו ככה על הפפיר. אבל חכו. נו, זה רק אמר לו ככה, תאמור אמור מה שאמרת לך, מה אתה רוצה מאיתנו? והוא כוון בשם פורה, שכח. שכח, שכח. תחיל לקמת עם הצחור, ככה. מה רוצה לומר? שכח מה רוצה לומר. שכח מכל וכל את המעשה הזה. והוא מסמך, קמת עם הצחור, מה שעושה. שכח, לגמרי. צריך ששכחה, מנע עליו, חלק, אמרנו. שעה שלמה יושבים מחכים, והוא מחמת את המשחוק. מה זה יעשה שאתה מצחוק עכשיו? שעה שלמה עומד ככה, לא מדבר, כמו פסל, לא מדבר למה שאומר, מה רוצה? בסוף, לוקח, הרבה יתרש של המיקרופון. רבותיי, תראו את האיש הזה, שהוא מרעיג לכל המנחים האלה. כולם עזבו כל מה שיש להם, בשביל לשמוע מה שרוצה לומר. והוא לא יודע כלום, לא אומר כלום. כמו פסל, כמו עץ. הוא אומר לעץ הקיסטה. מה יש בו? מה מתעניין בכולם? לקחת, בוא במלך אחד, לקחת המיקרופון, אבל באמת, מעשה שלא יעשה. לשחק בנו, שעה שלמה עומד, כמו פסל, ולא עושה שום דבר. ומטריח אותנו, נבוא כל אחד ואחד, ומי שלא יבוא יעשה לו נדוי. איזה בן אדם זה? זה לא בן אדם, זה אסור שלא שיהיה פפיור. מיד קמו, נכון, אמת, אסור שזה היה פפיור. תכף הדיחו אותו,
נסעדה שלא מהאפיפיור, העמידו קומר אחר במקומו, מנה מקום של האפיפיור, טוב, שמו אותו אחר, וכל אחד מזיע, כל אחד אחר במקומו, והוא נשאר כמו גונן, כמו בהימה, כבר, שכח לגמרי, כל המעשה הזה, שכח אותו הרב, השתבח שבו הקודש הלכו, איזה ניס, אם חסד שלום היה דבר נולד לכולם, מה היו עושים להם? לא רק להם, היו תושים את כל היהודים, כאן גנבים, מה, וזהו. והנה, ברוך השם, חדש ועשינו אותם ידם, שבכל דור